הגוף שלי משתוקק אליך. אך הנשמה ברוורס. היא מנסה לחפון חצי מילה בהכפלה, אך מתצפתת מרחוק על הנעשה, ללא נס. הגוף שלי מתבונן עליך, אך הרוח מועדת מבלי להנען. היא מגישה את הביטאון לשועי עולם ורוטפת אחר עוד כוכב משלן. הגוף שלי מדבר אליך, אך עין קוצרת רק חיוך שקוף. היא משחררת פירורים גלויים של התאמה, אך מחבסת את עצמה במטע צרוף. הגוף שלי קיים, ואתה הוא העולם, אך הרוח תסתפק רק בשלם שלא קיים.